היי, טוב, אז לא הולך לי היום עם המצלמה מסתבר, כי לא לי סוללה, ואז צריך לתח את הסרטון, ועכשיו אני צריכה לעשות את זה בשני חלקים, לא נורא. ועכשיו זה עשה לי את זה שוב, אז פשוט נקווה לטוב במקרה הזה. בקיצר, שמתי לב שהסופרים, סופרי אימה לא מחייכים אף פעם, או עם טיפוסים די קריפיים כאלה. כמו סטיבן קינג וריש למצטיין, ואני כזה אומרת לעצמי, what the fuck, כאילו זה נדיר מאוד לראות אותם מחייכים, ואני כזה אומרת לעצמי, נראה לי שהם יותר מדי מחוברים לסיפורים שהם ממציאים, או משהו כזה, שאין לי מושג מאיפה הם ממציאים אותם אגב. כאילו סטיבן קינג עוד איכשהו לוקח מקרים מהמציאות שלו, ואיכשהו מעוות אותם ומוסיף להם כאלה מין טוויסט כזה, אבל ריש למצטיין, אני לא מבינה מאיפה הוא מביא את כל הסיפורים של ה... צמרמורת, כאילו זה באמת דברים הזויים כאלה. וזהו, ואני פשוט נשאבתי לכל העולם הזה, וכאילו זה ממש ממש מגניב, ואני מחפשת עדיין סדרות חדשות לראות. וראיתי גם, כמו שאמרתי, ראיתי לגו בטמן, היום סוף סוף. אני מאוד אוהבת את הסרט הראשון של הלגו, למרות שהוא כזה נחמד, כאילו עם השיר המעצבן הזה שלא יוצא מהראש. אבל לגו בטמן זה ליגה אחרת, תקשיב, זה, קודם כל זה סרט הלגו הכי טוב שיש, לא שיש כל כך הרבה, אבל אם יעשו עוד אני לא חושבת שיתעלו על זה, כי זה פשוט סוג של פרודיה מטורפת שאף פעם לא עשו על בטמן ועל כל DC והכל, זה גם, זה כמו שעשו בדדפול, שכאילו בהתחלה יש כזה, כאילו צוחקים כזה על כל ה-DC והכל, ובטמן עצמו הוא פשוט כאילו, I am Batman, כזה, זה כזה פשוט, אין, זה מטורף, זה מטורף ברמות. והסרט עצמו מאוד מענה, מאוד כיפי, מאוד ויזואלי וצבעוני ומגניב, ויש שם בדיחות כאילו מטורפות, ואני ממש ממש נהניתי מהסרט, ממש אבל. ובאמת גם כאילו הם צוחקים על בטמן ועל כל הקטע שהוא מעדיף להיות לבד, בלי משפחה ומרחיק אנשים, שזה סוג של יכלתי להזדהות שם. עם הדמות שלו, כי בסופו של דבר בכל דמות קומיקס יש משהו שאנחנו יכולים להזדהות איתה, כאילו מההיסטוריה שלה לפני שהיא הפכה להיות דמות קומיקס או אחרי או כל מיני כאלה, אז זה מאוד מאוד מגניב. וזהו, וזה הסרט, אני ממש ממליצה לכל מי שלא ראה עדיין, זה סרט חובה למי שאוהב לגו ובטמן וקומיקס וכאילו אנימציה אפילו. זה סרט ממש ממש מוצלח, כאילו, אני מאוד מקווה שהוא הצליח, כאילו, אני די בטוחה שכן. וזה גם הרבה טוב, זה הרבה יותר טוב מכל, מהרבה סרטי בטמן שיצאו, לפי דעתי, כמובן. וזהו, וזה ממש ממש מוצלח, ואנחנו עומדים בפתח של עונה ממש מטורפת של סדרות, עונות חדשות של הלווין וכל מיני כאלה, אז זה ממש, כאילו... פתח כזה להרבה סדרות מתח ואימה שאני מאוד אוהבת, וכמובן עוד מעט, עוד חודש תור השלישי שאני מחכה לו בקוצר רוח, ואני מקווה שהוא לא יהיה כל כך מצועצע כמו שהוא נראה בטריילר, אבל בסדר. ומה עוד ראיתי? אני מנסה להיזכר מה עוד ראיתי. בכל אופן, כן, החודש הזה היה נחמד, חודש קצת לחוץ מבחינת כל מיני דברים. אני גם כרגע מסיימת את התהליך המאוד מאוד ארוך שלי עם הקואוצ'רית שלי בעצם, שזה סוג של קואוצ'ינג בכל התחומים, זוגיות, קריירה, בהכל. ובעצם התובנות שהגעתי אליהן, שגם כתבתי איזה פוסט, כתבתי פוסט יותר על בקטע של הזוגיות, בקשרים שהיו לי בתקופה האחרונה ומה למדתי מהם ומה למדתי מה אני רוצה בגבר ומה אני לא רוצה בגבר, שזה גם מאוד מאוד חשוב, אפילו יותר מהרוצה לפי דעתי, ללמוד מה את לא רוצה בבן זוג. וזהו, כמו שאמרתי, כאילו, אם יש דבר אחד שלמדתי מהקואוצ'ינג, זה כאילו שהכל מסתכם בי, שזה דבר שמאוד קשה להבין ולהכיל, וזה לוקח הרבה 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 מאוד זמן, שהכל מסתכם בי. עכשיו, גם אם אני אגיב בצורה שונה לדברים שאנשים עושים, זה לא בהכרח אומר שזה ישנה את הסיטואציה או שהסיטואציה תיפטר בצורה יותר טובה.
אני לא מאמינה בזה בכל אופן. כאילו, אני מאמינה שדברים שעשיתי בעבר, גם אם הייתי מגיבה בצורה הרבה יותר מתונה או מאובקת או אחרת, אז לא בטוח שזה היה משנה את התוצאה ואת המצב. זה מה שאני חושבת. יכול להיות שאני טועה במקרים מסוימים, אבל כמובן שיש גם, יש גם בן אדם כאילו בצד השני, אז זה גם תלוי גם בו. אני לא יכולה לבוא ולעשות את כל העבודה. זה גם 50-50 מהצד השני, מן הסתם. עכשיו, בסדר, ברור שזה תלוי בי והכל וזה, אבל אם יש משהו אחד שהבנתי, זה שכן, בסדר, הכל תלוי בי. לא הכל, כאילו, חלק תלוי בי. ואני כנראה צריכה פשוט להפסיק לשפוט את עצמי, כי אני שופטת את עצמי כל הזמן על הדברים שעשיתי, על טעויות שעשיתי בעבר, עם משפחה, עם חברים, עם גברים, במיוחד עם גברים, כאילו, שזה מאוד מפריע לי שאנשים שאני לא מכירה מספיק פשוט באים ומעבירים עליי ביקורת או שופטים אותי, גם אם הם לא מודעים לזה שהם שופטים, הם שופטים. כאילו, לפעמים אנשים לא מודעים לזה שהם שופטים. וכאילו, אתה מעביר ביקורת כזה בתת מודע, ואתה אפילו לא מודע לזה, וכאילו, גם אני עושה את זה לפעמים, זה מן הסתם, זה ברור. אני משתדלת שלא לעשות את זה, אבל כאילו, אני מאמינה שלא צריך לשפוט בן אדם על דברים שהוא עשה, וזה גם לא ממש רלוונטי, כי סבבה, כאילו, כל בן אדם עשה טעויות. זה לא אומר כאילו, רגע, שנייה. זה לא, למה צריך לשפוט על זה? למה צריך לחפור בזה? ולמה צריך להתעסק בזה בכלל? כאילו, אני ראיתי את זה כל כך הרבה בתקופה האחרונה. אם זה במשפחה או בקשרים שהיו לי עם גברים, כאילו, אני פשוט לא הבנתי למה צריך להתעסק בדברים האלה. למה זה רלוונטי? זה לא רלוונטי באף צורה. כאילו, בחור בא ואומר לי, אוקיי, עשיתי ככה וככה, ובלה ובלה וככה וככה. עזבו שבכלל לא אכפת לי מה הוא עשה, אכפת לי מה הוא עושה עכשיו, כשהוא איתי. זה מה שחשוב לי. וואי, איזה מעצבן. זה מה שחשוב לי, כאילו, חשוב לי ההווה עכשיו, חשוב לי מה יהיה בעתיד. בחרנו, כאילו, להיות אחד עם השני בקשר. מה זה משנה מה עשיתי לפני עם אנשים אחרים? כאילו, מה זה משנה עם כמה גברים הייתי, או לא יודעת, עם, כאילו, עם מי הייתי ומה עשיתי, ולא יודעת, עוד טונות של בולשיט שכאילו עכשיו הכל צף ואני פשוט לא מבינה what the fuck, what's this shit, אני לא מבינה את זה. ואני מנסה להתנתק מזה, כאילו, מהכעס הזה שצף ונותר עדיין שם בסביבה, כי זה לא משהו שמועיל לי במיוחד. אבל אני באמת לא מבינה למה זה צריך להיות ככה. כאילו, בן אדם מספר לי את הטעויות שלו, אוקיי, סבבה, אני כאילו לא חופרת בזה ולא מזיז לי. לא אכפת לי בכלל, לא אכפת לי. אני פשוט עוברת הלאה. אוקיי, סיפרת לי, תודה ששיתפת אותי, אני מעריכה את זה, בוא נתרכז במה שיש לנו עכשיו. לשפוט אנשים זה לא טוב. כאילו, גם אם עושים את זה לא במודע, זה פשוט הכי גרוע בעולם. אני חושבת שהרבה שפטו אותי, סתם, גם בגלל שאני שופטת את עצמי עדיין, ואני באמת באמת עובדת על עצמי כדי להפסיק לעשות את זה, כי עשיתי דברים וזהו, ואני שלמה איתם. כאילו, זה לא שעשיתי כזה איי איי איי, אבל עשיתי טעויות, אוקיי, שאני לא הכי גאה בהם, אבל עשיתי אותם, והם הפכו אותי למי שאני היום, ו זה הכי טוב לעשות טעויות, כי אתה לומד מזה. אתה לומד מה לא לעשות, וככה אתה לומד לפעם הבאה מה כן לעשות, מה הדבר הנכון לעשות. אז זה טוב לעשות טעויות. זה טוב, זה אפילו מבורך. אפילו שזה טעות ואתה כזה, וואי, למה עשיתי את זה וזה וזה, אבל בסופו של דבר, זה דבר טוב, אוקיי? אז תיקחו את זה בצורה הזאת, אבל באמת שאני רואה יותר מדי אנשים ששופטים, וכאילו די, די, כאילו תפסיקו עם זה. זה לא מועיל לשום דבר, ולי אישית זה גרם לי, זה גורם לי להירתה ולהרגיש לא בנוח, וגם אם הבן אדם יגיד 20,000 פעם שהוא לא שופט אותי, זה לשפוט אותי, כאילו זה כאילו לגרום לי להרגיש רע על טעויות שעשיתי, אוקיי?
וזה לא מוצא חן בעיניי בכלל. כאילו, הבן זוג האידיאלי בשבילי זה לא בן זוג שחופר בטעויות שלי וגורם לי להיזכר בדברים ולגורם לי להרגיש רע עם עצמי. זה הדבר ש... זאת התובנה שאני הגעתי אליה. אני לא רוצה בן אדם כזה כי לא. ותכלס, כאילו, מי שעושה את זה, הוא עושה את זה מחוסר ביטחון. כי הוא לא מרגיש מספיק, כאילו, מספיק בטוח בעצמו. אז הוא פשוט משליך את זה עליי, משליך את זה על אחרים, כמו שאני עשיתי את זה. כאילו, גם אני עשיתי את זה מן הסתם. אני משליכה על אחרים את השיפוטיות שלי, כי אני לא מרגישה בנוח עם עצמי. אז כאילו, אנשים פשוט צריכים לעבוד על עצמם בקטע הזה. וגם, כאילו, אם כל פעם עושים את אותו דבר והתוצאה היא אותה תוצאה, אז כנראה שצריך לשנות משהו. וזהו, זה מה שאני חושבת. כאילו, אני חושבת שפשוט צריך להפסיק עם, עם כל הדברים האלה, כי זה עושה רק רע, ולי זה בכלל עושה טוב, כאילו. ויש עוד דברים שרציתי לדבר עליהם, אבל כאילו אני כבר אעשה את זה לפעם.